מדע תל אביב 100 חוגר שנה 20 שנה. נמצא איתנו נשיא ומנכ"ל אלביט מערכות, יוסי אקרמן, איתו נדבר על מה צפוי לחברה בשנת 2012 וגם על העתיד הרחוק שלה. שלום יוסי. שלום לכם. מה צפוי לחברה בשנת 2012 ואיך אתה רואה את הענף שלה? אנחנו ערוכים היטב ל-2012, אנחנו מודעים למגמות בעולם, בתחום הביטחוני, אבל אנחנו צפים פרסומים חדשים לטכנולוגיות שלנו, לקוחות חדשים, מדינות חדשות, אנחנו אופטימיים מאוד לגבי שנת 2012. ומה לגבי הענף שלה והתחום שבו אתם נמצאים? יהיו קשיים תקציביים, אבל מי שידע להציע ללקוחות שלו פתרונות שאותם הוא צריך, אני מניח שייפגע פחות ויצליח יותר גם בשנה הזו. מדד תל אביב 100 חוגג 20 שנה, איפה אתה רואה את אלביט מערכות בעוד 20 שנה? איפה אני רואה את אלביט מערכות בעוד 20 שנה? אני חושב שגם בעוד 20 שנה אלביט תצליח לשמור על ה-DNA המיוחד שלה, של ייזום טכנולוגיות חדשות, להיות חברה אטרקטיבית לאנשים צעירים, תמשיך להיות שותפה עם הלקוחות שלה, תמשיך להיות גאווה גדולה לעם ישראל. יישאר עוד חברות ישראליות שפועלות בתחום חוץ מאלביט מערכות, או שתיבלע את כולן? אני חושב שעוד 20 שנה אנחנו נראה במדינת ישראל שתי תעשיות ביטחוניות. אחת מהן זו תהיה אלביט, אחרי שהיא תתמזג עם תעשיות נוספות, כולל ממשלתיות, ועוד תעשייה אחרת ממשלתית. כן, אנחנו גם נבצע רכישות בישראל, דרך תהליכי הפרטה שיקרו עד אז, וגם רכישות מחוץ לישראל, בארצות הברית ואירופה. איפה אתה מעריך שאתה תהיה עוד 20 שנה? איפה אני אהיה בעוד 20 שנה? אני יכול להגיד לך אולי בוודאות שני דברים. אחד, אני אמשיך ועקוב אחרי אלביט מערכות, ואני אהיה מאוד גאה לראות את הצעירים שאנחנו מגייסים אותם היום, איך הם מנהיגים ומובילים את אלביט לשיאים חדשים. ואני אעשה את זה ממטע הזיתים שיש לי, ואני אייצר שמן למשפחה שלי ולחברים שלי, ואני אראה את הנכדים שלי איך הם ממשיכים ותורמים לעם ישראל ולכלכלה. אני חושב שאני אעשה את זה בסיפוק רב מאוד.